התחרות נמצאת בכל מקום, גם בתהליך הרבייה. אם כי בתהליך זה, המתחרים הם בגודל של פחות ממאית המילימטר. הפריה חוץ גופית, או IVF, הפכה את האימהות לאפשרית עבור נשים שמתקשות להירות. זאת על ידי הפריה של ביצית בצלוחית והחזרתה לרחם. אבל לעתים הפריה חוץ גופית אינה מצליחה, למשל מכיוון שאין מספיק תאי זרע נעים בעלי צורה תקינה. במקרה זה, הרופאים צריכים לבחור בעצמם את הזרע הבודד שנועד להזרקה לביצית. אבל בתהליך זה חסרים המנגנונים הטבעיים שקיימים בגוף האישה, ולכן לא מובטח שתא הזרע המתאים ביותר הוא זה שיפרה את הביצית. הבעיה היא שתאי זרע לא רק זזים מהר, אלא הם גם שקופים כמעט לחלוטין, ולכן קשה לראות אותם תחת מיקרוסקופ אור רגיל. צביעת תאי הזרע אסורה בהפריה חוץ גופית, כי היא עלולה לפגוע בהם. למעשה, כיום תהליך הבחירה של תאי הזרע להפריית הביצית הוא ידני ברובו, ותלוי בהחלטות סובייקטיביות של הרופא. לאחרונה, פרופסור נתן שקד וצוותו מהמחלקה להנדסה ביו-רפואית באוניברסיטת תל אביב פיתחו מערכת דימות אופטי חדשנית שיכולה להציג בזמן אמת את תאי הזרע בתלת מימד, למרות שהם שקופים, מבלי צורך לצבע אותם. המערכת יכולה להקליט עד כמה האור מושהה במעבר דרך כל אחד מתאי הזרע בדגימה. השיית האור הקטנה הזו אינה ניתנת למדידה כמותית בעזרת מיקרוסקופ אור רגיל. אבל אם נרכוש חיבור של שתי קרני לייזר חלשות, אחת שעוברת דרך דגימת תאי הזרע ואחרת שלא מכילה מידע על הדגימה, נוכל לקבל הולוגרמה דיגיטלית ולאבד אותה למפת הגובה האופטי של הדגימה. במפה כמותית זו ניתן להשתמש לצורך ניתוח תאי הזרע או תאים חיים אחרים בתלת מימד ללא צביעה ובלי לפגוע בדגימה. צוות החוקרים הראה לאחרונה שהטכניקה החדשה מפיקה תוצאות אבחון באותה רמת דיוק כמו אלו שמופקות מדימות תאי הזרע שעברו צביעה. זאת ועוד, מכיוון שהטכניקה החדשה היא כמותית, היא מאפשרת לקבל סט חדש של פרמטרים תאיים שלא היו זמינים לרופאים עד כה, כמו למשל המסה והנפח של כל תא. עד היום, כדי לייצר דימות הולוגרפי מעין זה, צריך היה להשתמש בציוד יקר ומורכב, שהיה מחוץ להישג ידן של רוב מכוני הפריון. אבל צוות החוקרים הצליח למזער בצורה משמעותית את המערכת לכדי קופסה קטנה, פשוטה ולא יקרה, שניתנת לחיבור ישירות ליציאת מיקרוסקופ קליני סטנדרטי. בהתבסס על גישה חדשנית זו, פרופסור שקד וקבוצת מחקרו מציעים יכולות חדשות ומתקדמות לדימות כמותי וניתוח אוטומטי של תאי הזרע במכוני הפריון. יכולות אשר מספקות לרופאים מידע אמין יותר עבור הפריות חוץ גופיות.